טוב, אלא, יש לך סידור ספרי דיפו? אני לא יודע, כי היית מעוז לדל ומעשה ויום צר לו בימי חורפי מקדמוני ביבוני שור אליי וכו' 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 זה מה שאני זוכר בעל פה אבל תמצא את זה בשבת זכור בכל סידור ספרדי וגם שרים את זה Na ni na ni na na ni na ni na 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 na ni haman min hametar na gihila oy ve narnina en helem kol yochal na ni na ni na ni na gila uvir na na ובני הבית על עץ אחד נתלו הוריש על מזיין ועצם נבלו איפה היה חסר אבא שלי הרביע כל חרר זה כמו טוב טוב פסח מסיידים צובעים קונים רהיטים מי שצריך אצלנו כמעט ולא עשו הגעלה, תמיד קנו הכל חדש לפסח. אני זוכר שמקזבלנקה נסענו פעם לרד שהייתי בן 4 ובן 5, אבא שלי לקח מצות, אני זוכר שסענו באוטובוס, אני פסח ברד ש... אני גם זוכר בבית שמש שאבא שלי, עליו השלום, היה קונה המון פירות יבשים ועושים חרוסת והדן זיכרון צדיק לברכה שמש מיתולוגי של שבט אחים רבי יהודה אוחיון זכותו תגן עלינו איזה אשתו נאמן היו קוראים לו צ'יבטו כי הוא היה מלשין צ'יבטו ספרד מלשין הוא היה מסתובב בכל בית שמש, והייתי מסתובב איתו בתור ילד קטן צועקים, חרוסת! לא חרוסת, חרוסת! והיינו מוכרים את זה. אבא שלי היה עושה טוב, גם הוא היה עושה טוב. ואהבו את זה מאוד מאוד, מאוד מאוד. אמא עושה אותו חרוסת, כמו של אבא שלי, ובכל בתי הכנסת שהיינו, היא הייתה עושה את זה למד לסדר, והם אהבו את זה מאוד מאוד. אתה זוכר את זה? כן, רק שנייה.